הייתה עיר פניקית, יישוב חשמונאי, ומי שהופך את קיסריה לעיר ואם הוא המלך הבנאי. בשנת 31 לפני הספירה מקים כאן הורדוס עיר נמל ומסחר, מטרופולין עם אוכלוסייה מעורבת, בינלאומית באופייה. לימים תהיה בירת הארץ למשך 900 שנה. מי שביקש לעשות עסקים וגם ליהנות מהופעות תרבות, תחרויות ספורט, מרוצי סוסים, בתי מרחץ ושאר תענוגות החיים, הגיע לקיסריה. כבר אז. אז הנה אנחנו בארמון. ארמון השונית. האמת שזה מרגש להיות במקום הזה, כי אתה מרגיש פה את העולם הרומי, על כף היד. עולם רומי והרודיאני, יש פה גם הרבה ממנו. שעטנז כזה, כן, חיבור בין השניים. מהייחודיות שלו. לגמרי. יוספוס כותב לנו שהורדוס מקים את הנמל יותר גדול מהנמל של פיראוס, ש300 אוניות יכלו לעגון בו. בפעם הראשונה בהיסטוריה של הארץ משתמשים באפר וולקני שמגיע מהר הגעש וזוב בסיציליה. כשהחומר הגעשי בא במגע עם מים, הוא התקשה, שקע בים ויצר בסיס מוצק לשוברי הגלים של הנמל, סוג של בטון. אבל גם ידע טכנולוגי מתקדם לא החזיק מעמד מול איתני הטבע. יום אחד נעלם הנמל. ואין יודעים מה הטביע אותו במעמקים. צונמי קטלני או חול הים ששקע והוריד את הנמל למצולות. ארכיאולוגים ואחרים, כולם אחוזי תשוקת גילוי, עדיין מוצאים כאן אוצרות. האם שיער הורדוס עד כמה תהיה קיסריה סמל סטטוס של זמרים? האם גם אז, בערבי ההופעות בתיאטרון, קשה היה למצוא כאן חנייה? האמת שאנחנו נכנסים עכשיו לאחד התיאטראות הכי קדומים, אולי התיאטרון הכי קדום בארץ. מה שמדהים פה, כמה הוא השתמר, זה שעד היום פה מופיעים, כמעט מתבקש. אני חושב שאולי מבחינת הורדוס הדבר הכי יפה זה הנה, הוא מכניס את תרבות הפנאי. עם תרבות צריך לבוא לראות תיאטרון, צריך לשמוע מוזיקה, צריך ללכת לראות אריות אוכלים בני אדם, כי זה מה שבן תרבות עושה. אני חושב שהדבר שבאמת הכי מדהים זה קורה ברומא, ורגע אחרי זה קורה פה. זאת אומרת, הוא כל כך מחובר לעטיני השלטון ולטרנדים. זה גם בנמל ובמקדש, כל מקום. דפי ההיסטוריה שכתב יוסף בן מתתיהו מספרים על מתחרים שמגיעים להיפודרום מכל רחבי העולם. היה שווה, הפרסים הכספיים היו מפתים ביותר. אתר מרוצי סוסים זה הוא עוד מונומנט שסיפק גאווה למלך הבנאי. שלא לדבר על הצלחתו להטמיע בחיי היום-יום סגנון חיים רומי ולהאדיר את תרבות הפנאי. בזכות פריחה כלכלית, ביטחון מדיני ושלום בכל 40 שנות מלכותו, הורדוס הוא שחקן מרכזי בפוליטיקה האזורית. אני חושב שזה הורדוס, השעטנז הזה, איש שצומח מאדומיה, אמא נבטית ערבייה, בתוך עולם יהודי, מושפע מעולם מזרחי, אבל בעיקר מהעולם הרומי. אם יש מעיינות בקיסריה, למה הורדוס מוביל מים מרחוק? למה הוא מקים את המפעל האדיר הזה הנמתח לאורך כ-20 קילומטרים? כשרוצים מים להפריח גנים, לבנות מזרקות ולהתענג בבתי מרחץ, משתמשים בטכנולוגיה המשוכללת של רומא ובונים אקוודוקט, ממש כמו אמות מים אחרות בעולם הרומי. המפעל הזה יזרים מים עוד 1200 שנה, עד שבייברס, השליט הממלוכי, יפסיק את הזרם.